לכולם ותודה שחזרתם לצפות פה את סרטון שלי. אז היום הסרטון הולך להיות על Back to School, חוזרים לצפר איתי. אני הולכת להראות לכם את התסחוקות שלי ואת האיפור שאני עושה ולוק אחד שאני אוהבת. אז תמשיכו לצפות. טוב, אז היי לכולם ובוא נתחיל לסרטון דחוף, כי ככה אני קמה לבוקר עם השיער הזה והטיב הנפוח הזה והוא נוראי, אני יודעת, ובוא נתחיל בדחיפות הבאה. אז התסרוקת הראשונה שלי, אני בעצם אוספת את השיער לקופו גבוה. יש כאלה שהגידו שהיא ילדותית וכזה, אבל אני אוהבת אותה, אני אוהבת להסתובב איתה. רגישה מיוחדת כזאת. להיות שונה זה גם להיות מיוחד, אל תפסלו את זה אף פעם. ואני אוהבת להיות שונה. במובן החיובי. טוב, אז אני אוספת את השיער. לקוקו גבוה, אני אוהבת איזה גבוה, למה? כי אני אוהבת שהפנים שלי מתוחות ואני עושה קוקו, והדבר הבא שאני עושה זה לא סתם קוקו. אני מחלקת את השיער שלי לשלושה חלקים. אחת, שתיים, שלוש. ועושה עצמה. מי שמסתבך יכול לקרוא לאימא לעזרה או לחברה טובה. או לאחות גדולה, אני אישית מסתדרת, קל לי לעשות צמה אחורית, כאילו, זה כבר עניין של הרגל. לוקחת את זה לקדימה, אני אוהבת להשאיר את השיער שלי, אני אוהבת לא לעשות צמה עד הסוף, ולהשאיר קצת שיער, אני חושבת שזה יותר יפה. והדבר הבא שאני עושה זה לפתוח את הצמה, אני אוהבת ממש לפתוח אותה. ועוד להעלות אותה, לפתוח. ומי שאוהבת אפשר להוציא פאות, אני אוהבת. ויש לנו קוקו צמה. והתסרוקת השנייה. לתסרוקת השנייה, הדבר הבא שאני עושה, לקחת לחצי קוקו. אני בעצם עושה קוק, עושה חצי קוקס. זאת אומרת שאני משאירה פזו, הרבה הולכים ככה, אני מאוד אוהבת ללכת ככה, שביום שהשיער שלי ממש לא מסתדר, אני פשוט עושה את זה, אם זה בבית ספר, אם זה על הבוקר, אוהבת. תשתדלו להפריד את השיערות של הלמעלה והלמטה, שלא יהיה מצב שכאשר אנחנו נוריד את הקוקס, אז אתם תהיו עם הרבה תקלות, ויהיה קשרים ויהיה נשירת שיער, פשוט להשתדל שזה לא יהיה. ואני אוספת, והנה. ואני מוציאה פאות, אפשר לשיער קדימה ושיער אחורה, כל אחת מה שהיא אוהבת. אפשר לשדרג עם משקפיים למעלה. אפשר לשדרג עם משקפיים למעלה. והתסרוקת השלישית והאחרונה, מה שאני בעצם עושה, אני עושה קוקס. עגבנייה, בוגלה, כן, איך שאתם קוראים לזה. תרשמו בתגובות איך אתם קוראים לזה, זה מה זה מעניין אותי. כאילו, כל אחד יש שם שונה. אז אני עושה קוקס נמוך. אפשר לעשות את זה נמוך, גבוה, אני אוהבת גם וגם, אבל פעם החלטתי שאני אעשה נמוך. ועושה את זה בצורה מעגלית, עיגולים, עיגולים. ואוספת. הדבר הבא שאני עושה זה להוציא פאות. בתסרוקת הזאת חשוב להוציא פאות, זה הרבה יותר יפה מבלי לעשות כלום, כי זה לא יפה בעיניי, כל אחת לבחירתה כמובן. ואני מוציאה גם מלמעלה. זאת תסרוקת שאת לא נראית מתאמצת ואת נראית טוב, בדיוק. אש, אנג'ל, אש. ואפשר לשדרג אותה עם משקפיים כמובן, שזה נראה, במקום שאנטי זה נראה קול. נראה טוב. אז בואו נתחיל באיפור. אז הדבר הראשון שאני עושה, אני בעצם שמה קרם בפנים שלי ואני מורחת אותם, את הקרם, טוב טוב, ובואו נתחיל. אז הדבר הראשון שאני עושה, אני לוקחת את הביוטי בלנדר שלי ואת הביבי שלי, אני מדיום, ואני שמה אותו על הביוטי בלנדר. למה אני משתמשת בביבי? אני מרגישה שביבי נותן לי כיסוי די טוב. אני לא רוצה להתאמץ, אני לא רוצה שיראו שאני
מתאמצת לבית ספר שאני צריכה מייקאפ כיסוי כל כך גבוה. אני תופחת, אני לא מורחת, אני תופחת. שלא יהיה לי הבדל בצבע, כי זה קצת, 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 אני חושבת, לא. זה קצת יותר כאמן, כן. אולי בקטנה או בקטנה. שתדלו למרוח כמה שיותר טוב, אפילו שזה בוקר ואתם רואות בחצי עין, אבל להשתדל כל מקום כמה פעמים. לדבר הבא, אני לוקחת ביבי קרים קונסילר. זה קטן חמוד. וואו, אנג'ל, you're so good. ואני שם אותו במקומות שאני צריכה, לדוגמה, מתחת לעיניים, כי כמו שאתם יודעים, קמים בבוקר ויש לנו שחור מתחת לעיניים, וזה נורא. זה נורא. מי ששואלת למה יש לי את זה על אף, בוא אני אדבר איתכם על זה. אני אתמול בשלוש בבוקר שיחקתי עם הפנים שלי כמו טיפשה ופצעתי אותם. אז עכשיו אני אומרת לכם במזירה, אל תיגעו בפנים שלכם לבד, אבל אל פשוט. אתם לא מבינות בזה, גם אני לא מבינה בזה, אף אחד לא מבינה בזה. רק אנשים שמקצועיים בדברים האלה מבינים בזה. ואם אתם לא מבינות, באמת, אל תיגעו, אני הרסתי את הפנים שלי. ועכשיו לפחות חודשיים אני עם קטם כזה על האף ולא בא לי, וזה כבר קרה לי פעם אחת ולא למדתי את הלקח. עכשיו אני כן למדתי את הלקח כי לא בא לי את זה. ועכשיו לדשטש. טוב טוב, קצת בגשר האף. ואתם לא מבינות כמה שזה נורא הדבר הזה, פצע זה על האף. פשוט ילדה מוזרה. פשוט. אוקיי, לדבר הבא. אני לוקחת את המברשת של מק ואת הברונזר של מק שהמלצתי לכם עליו בסרטון הקודם שלי. מי שלא צפה בו, שילך לצפות בו עכשיו. אני אשאיר לינק מתחת, ואם אני אשכח להשאיר, אני מקווה מאוד שנזכור, תצפו בסרטון שלי. פשוט תיכנסו לערוץ שלי והוא מתחת לסרטון הזה. פשוט. ואני לא ממש מדגישה את עצמות לחיים, אני יותר מחממת את הפנים שלי איתו, ותכף אתם תביאו למה. אותו דבר בצד השני. כמו שאמרתי, יותר לחימום פנים, פחות להדגיש דברים. ולדבר הבא, אני לוקחת את הברונזר של אל מקיאז' ואיתו אני מדגישה את עצמות לחיים שלי. הרגשתי שהוא יותר מבליט לי את עצמות לחיים ואני יותר אוהבת אותו בתור מדגיש. אתם רואים. אבל אני אוהבת להשתמש בשניהם, זה תלוי לאן ואיפה, אתם מבינים? תלוי כמה בא לי וכמה לא בא לי. אותו דבר בצד השני. מטשטשת קצת למעלה ולמטה. ובאף. ולדבר הבא אני לוקחת את הסומק. שהוא סאמר רוז, הוא ממש ישן. אני לא שמה סומק, אני מרגישה שהבנים שלי מתות, ולא בא לי שהם ימות, בא לי שהם יהיו יותר חיים על הפרצוף, ותראו עכשיו. יש הבדל. אני ממש אוהבת אותו. ועכשיו אני אסביר לכם על המוצר הזה של טרולים, שהוא, בואו נסביר לכם מה. שנייה. המוצר הזה הוא בעצם רשום שהוא פודרה לקבלת גוונדין. אני לא אוהבת אותו כפודרה, אני לא משתמשת בו כפודרה, כי זה יותר מדי זוהר לי, אבל זה בעצם, אני משתמשת בזה כאיילייטר, זה הקולקציה של הטרולים, ואני חושבת שזה פשוט קולקציה מטורפת, ושפו למק שהם ייצרו אותה, ואני עושה כמו חצי משולש, משולש, פשוט לא סוגרת. כן. אתם רואים את זה? פשוט מדהים, מדהים. וואו. ועוד דבר בצד השני. ומה אני עוד אוהבת? אני אוהבת לשים איילייטר על האף ועל ה... קופידון אני חושבת קוראים לזה. אבל על האף ועל השפתיים. אני לא אוהבת לשים את זה, אני אוהבת לשים את זה שהוא יותר נקודתי בשבילי. אני שמה אותו
זה של קליניק, ואני שם אותו על האף. רואים את הוידאו, נכון? אני ממש אוהבת אותו. ואוי, שפתיים. ועכשיו אני עוברת למאסקרה של גאיה. המלצתי עליה בסרטון הקודם. מי שלא צפה בסרטון, שילך לצפות בו. אני רואה שהתלכלכתי כאן, אל תדאגו. אני לא נסבר לכם למה אני כל כך גם אוהבת את ה... וואו. You're so good. למה אני אוהבת כל כך את המברשת של גאיה. את הרימל, את המאסקרה של גאיה. בעצם המאסקרה הזאת, אני אישית נורא מתלכלכת, נורא המון המון מתלכלכת ממאסקרות חופשי. כאילו זה התחביב שלי, להתלכלך מהם. והמאסקרה הזאת מאפשרת לי פשוט למחוק ככה, בשנייה, נעלם, הכל טוב, והיא מדגישה לי טוב טוב את הרסים. אני ממש אוהבת את הסופר דבר דבר. ועכשיו לאודם, אני אוהבת לשים את הבייבי ליפס של מייבילין. למה אני אוהבת אותו? אני לא אוהבת שהולכים לבית ספר עם אודם מוגזם כמו אדום, ורוד, סגול, בורדו וכדומה. אפשר להמשיך את זה עד מחר. אני אוהבת עדין, טבעי, כיף, עדיין יפה, עדיין נקי. ובסך הכל אני הולכת לבית ספר, אני לא הולכת לאירוע, אני לא הולכת לשום מקום אחר. אז אני חייבת להישאר טבעית. אני שמה. וסיימנו. לא סיימנו, רגע! עצרו הכל, עצרו הכל. הדבר האחרון שאני עושה זה הגבות שלי. מה שאני עושה בעצם, אני בגבות שלי אני לא נוגעת, כי אני חושבת שהן מספיק מלאות, מספיק מסודרות ונקיות. מה שאני אוהבת לעשות בסך הכל זה לסרק אותן. אני מסרקת אותן. במצב השני זה לוקח לי כמה שניות. וסיימנו. וזה היה הסרטון שלי, אני נורא מקווה שאהבתם, לא לשכוח להירשם לערוץ, אל תשכחו לעשות לייק ותגובה, אהבת אתכם המון המון המון, ולחכות לסרטון הבא.